מקבוצת 6 אינץ', אנחנו חבר'ה בני 30, 40 ואפילו 50 פלוס, כ-20 חבר'ה, ואנחנו כל יום שלישי רוכבים. רוכבים בקצב מאוד מהיר, במיוחד בירידות, זורמים כאן ב-20-30 קילומטר בימי שלישי. במקרה אנחנו פה, רק אנחנו היום, אנחנו 6 זוגות, 6 גברים, 6 נשים, רוכבים פה הרבה מאוד, נהנים מאוד, יש פה מסלולים בכל הרמות, מכל הסוגים, עם נופים, עם טבע, עם שילוב משגע של טבע וספורט. לעלות בעליות ולהזיע עושים רק אם מרגישים סיפוק גדול מזה והנאה גדולה. וזה באמת חבל שאין פה יותר נשים. כמנהג הימים אנחנו רוכבים בסינגלים, שסינגלים זה שביל צר שרוכבים בהם אחד אחרי השני. הגענו לנקודה הזו מכיוון הסברסים, כשאני מאחורי מנחם בטווח של 10 מטר מאחוריו. וכשהגענו לאבן הזו, מנחם איבד שליטה ונפל מהאופניים. ירדתי מהאופניים, עברתי שיח ומנחם עדיין לא נמצא. הסתכלתי, ראיתי בור מים. הסתכלתי פנימה וחשכו עיניי, פשוט חושך, ולא רואים את מנחם. מנחם! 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 אני חושב שאם ילד היה נופל לבור כזה, זה תלוי איך הוא היה נופל, אבל זה אפשר, גם מנחם יכל למות בבור הזה. התקשרנו למכבש והגיעו כעבור 20 דקות, חצי שעה בערך, זה היה קצת מורכב להביא אותם לנקודה, כי זה באמצע סינגל, זה לא על שביל 4x4, אבל הם חברו אלינו, הגיעו עם סולם של 7 מטר גובה, ובאמת כשהכניסו אותו למטה וירד אחד מהחבר'ה שלהם, ראינו שהסולם מבצבץ החוצה בקושי 1.5 מטר, והבנו שזה העומק. באמת היה לו שם מזל גדול, אם זה בגלל המיגון. מנחם, תסתרק. ערוץ 2 פה. קדימה מנחם. וואו, כפיים חבר'ה, מנחם חולץ. עליי. אנחנו רוכבים ממוגנים עם מגני ידיים ועם כפפות ועם מגני רגליים וקסדה עם פול פייס. מנחם היה ממוגן ונפל יחסית ממוגן ובגלל זה הוא לא נפצע בצורה משמעותית. שבר ביד. הבנתי שאני נמצא במקום מאוד עמוק, הרגשתי כאבים, הסתכלתי על היד, ראיתי שהיא שבורה, ממש הייתה מעוותת. כמובן שאנחנו פנינו ליערן הראשי כאן שאחראי על השבילים פה ועל כל אזור יער בן שמן. הוא הוגבל כאן ולעוד מספר מקומות. א', סימן בשלטים ברורים את הבורות וחסם את הבור הזה שלא ייפלו. לטענתו הם לא חסמו את הבורות האלה בשל היותם בורות עתיקים, אבל הם חסמו את הבור עם הברזלים האלה ככה אני מקווה שלא ייפלו לפה עוד אנשים. הכי חשוב זה שאנשים בבית תומכות ומפרגנות, אז גם פה אתה רואה אנשים, אנשי קריירה, שכירים, מנכ"לים, ולכולם מוצאים את הזמן להקדיש את כמה שעות בשבוע לספורט הזה. הבור הידוע לשמצה, שמנחם ביקר בו. מנחם, מה העניינים?